Parashat Mishpatim, Sefer Shemot, Perek Kaf Aleph. Ve'elle ha-mishpatim asher tasim lifnehem. Ki tikne eved ivri, 6 שנים ya'avod, ubashevi'it yetze la'chofshi chinnam. Im begappo yavo, begappo yetze. Im ba'al ishahu, ve'yatze'a ishto immo. Im adonav yitten lo isha, וילדה לו בנים או בנות, האישה וילדיה תהיה לאדוניה, והוא יצא וגפו. ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי. והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע, ועבדו לעולם. וכי ימכור איש את ביתו לאמה, לא תצא כצאת העבדים, אם רעה בעיני אדוניה, אשר לא יעדה והפדה, לעם נוכרי לא ימשול למוכרה בבגדו בה. ואם לבנו יעדנה, כמשפט הבנות יעשה לה. אם אחרת ייקח לו, שארה כסותה ועונתה לא יגרע. ואם 3 אלה לא יעשה לה, ויצאה חינם אין כסף. מכה איש ומת, מות יומת, ואשר לא צדה, והאלוהים אינה לידו, ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה. וכי יזיד איש על רעהו להורגו ועורמה, מעם מזבחי תיקחנו למות. ומכה אבי ואמו, מות יומת, וגונב איש ומחרו, ונמצא בידו, מות יומת, ומקלל אביו ואמו, מות יומת, וכי יריבון אנשים, והיכה איש את רעהו באבן או באגרוף, ולא ימות ונפל למשכב, אם יקום והתהלך בחוץ על משענתו, וניקה המכה, רק שבטו ייתן, ורפו ירפא. וכי יכה איש את עבדו או את אמתו בשבט, ומת תחת ידו, נקום ינקם. אך אם יום או יומיים יעמוד, לא יוקם, כי חספו הוא. וכי ינצו אנשים, ונגפו אישה הרה, ויצאו ילדיה, ולא יהיה אסון, אנוש יענש, כאשר ישית עליו בעל האישה ונתן בפלילים. ואם אסון יהיה, ונתת נפש תחת נפש, עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, רגל תחת רגל, כבייה תחת כבייה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. וכי יכה איש את עין עבדו או את עין אמתו ושיחתה, לחופשי ישלחנו תחת עינו. ואם שן עבדו או שן אמתו יפיל, לחופשי ישלחנו תחת שינו. וכי ייגח שור את איש או את אישה ומת, סקול יסקל השור ולא יאכל את בשרו, ובעל השור נקי. ואם שור נגח הוא, מתמול שלשום, והועד בבעליו ולא ישמרנו, והמית איש או אישה, השור יסקל, וגם בעליו יומת. אם כופר יושת עליו, ונתן פדיון נפשו, ככל אשר יושת עליו, או בן ייגח, או בת ייגח, גם משפט הזה יעשה לו. אם עבד ייגח השור, או אמה, כסף 30 שקלים ייתן לאדוניו, והשור יסקל. וכי יפתח איש בור, או כי יכרה איש בור ולא יחסנו, ונפל שמה שור או חמור, בעל הבור ישלם, כסף ישיב לבעליו, והמת יהיה לו. וכי יגוף שור איש את שור רעהו, ומת, ומחרו את השור החי, וחצו את כספו,
וגם את המת יחצון. או נודע כי שור נגח הוא מתמול שלשום, ולא ישמרנו בעליו, שלם ישלם שור תחת השור, והמת יהיה לו. כי יגנוב איש שור עושה, וטבחו או מחרו, חמישה בקר ישלם תחת השור, וארבע צאן תחת השה.